Audio Jungle. אלדר סו היא חטיבה באלדר שיווק שהוקמה במיוחד לטיפול בפרויקטים קטנים של עד 30 יחידות במרכזי הערים. אחת הבעיות המרכזיות בפרויקטים האלה היא בעיית מרכז המכירות. בפרויקטים הקטנים במרכזי הערים יש בעיה פיזית. אין מקום פיזי לשים את משרד המכירות. לכן היינו צריכים לחשוב על פתרון שהוא פתרון קריאטיבי שנותן מענה, ומשרד המכירות הנייד, כמו שאתם רואים אותו מאחוריי, הוא כזה שיכול לתת מענה לפרויקטים רבים בו זמנית, בעלות נמוכה, ללא בעיה פיזית. היתרונות של המשרד הנייד מבחינתנו הם רבים. אחד, אנחנו לא מוכרים פה כל יום, אנחנו מביאים את המשרד בימים שנוחים לנו, בשעות שנוחות לנו, ומקימים אותו ומשתמשים בו. המשרד נותן לנו את כל הפסיליטיז שאנחנו צריכים. הוא משרד עצמאי, אני לא צריך חיבור לחשמל או לתשתיות אחרות. יש לנו בתוך המשרד, הוא מחולק, יש לנו מטבחון ואיזשהו פינת קבלה לאנשים שמגיעים וממתינים, ויש לנו חדר ישיבות מבודד עם מחיצה שבו אנחנו יושבים אחד על אחד עם לקוחות פוטנציאליים, מראים להם, יש לנו את כל המדיה בפנים, מסכים, כל מה שאנחנו צריכים בשביל להראות להם את התוכניות, להציג את הפרויקט, להציג סרטונים ולשבת איתם בשקט אחד על אחד ולהסביר את הפרויקט. אני יכול לבנות כמה פרויקטים ולהלביש אותו, פעם בפרויקט הזה ופעם בפרויקט אחר. הוא מלווה אותי והוא יחכה לי איפה שאני צריך אותו ואני לא צריך לקבוע. Audio Jungle.